שאנחנו נעשה קצת חשבון נפש. אתמול, זה היה בסיוון, שבת. כך גם היה לפני 46 שנה, שבת, בסיוון, סיום מלחמת ששת הימים. זה היה אז. פה אנחנו אולי נחבר, עכשיו למדנו את מגילת רות, ודיברנו מדוע אבצן, שופט ישראל, נקרא בועז. בועז, מלשון עזות דקדושה. סוד המשיח תלוי בעזות. כמו ש... זאת אומרת, אולי אנחנו נתחיל עם בנות לוט שהחליטו, אמנם זה לא היה מעשה יפה, מעשה לא טוב, בני נוער זה נותר, אבל זה לא יפה. אבל הם עשו את זה לשם שמיים, לפי חז"ל. הולידו את הפנים שלהם, עמון ומואב, מצד אחד אסור להתחתן עם עמון ומואב, מצד שני, אדרבה. רות באה ממואב, ונעמה עמונית, היה גם עמון וגם מואב, זכו להיכנס לתוך שרשרת הדורות של משיח. זה, אני חושב שזה בא להזכיר לנו גם כן כאן שני דברים. גם מסדום, אם חוזרים בתשובה, מתקנים, לכן משיח נולד מסדום, וגם הסיפור של עזות. כתוב, עקבת את המשיחה, חוצפה יזגה. מדייק הרב צודק את העניין הזה של כתוב בפרשת שלח, והיא לא תצלח. כתוב שם המפעילים שרצו לעלות בלי עזרה של הקדוש ברוך הוא ישירות, אלא בתוך מסירות נפש. רצו לתקן את החטא של המרגלים. כשהם חטאו בחטא המרגלים ונגזר עליהם שלא לעלות לארץ, הם חשבו שיתקנו את זה במסירות נפש שלהם. מה אמרו להם? אז אמרו להם כך. כתוב, וידבר השם אל משה ולאהרון לאמור, עד מתי לידע הרעה הזאת וזו השם מעלים עלי את פעם ועשה לשלם מה שמעתי. אמור להם חי אני השם אם לא כאשר דיברתם, אולי כן נעשה לכם, במדבר זה יפלו פגעיכם, כל פקודיכם וכל מדברכם, ונשים שלה ומעלה אשר לא תעלה. אם אתם תבואו אל הארץ אשר נשאתי ידי לשם כן שם. שכן אתכם בא, כי אם קלה ולפני שבינו. תפכם מה שאמרתם, אז הוא יבוא. בגללכם אתם יפלו במדבר. אז מה קרה? וישכימו בבוקר. כתוב, וידבר משה את הדברים האלה על כל בני ישראל ויקבלו אמרות. וישכימו בבוקר ויעלו אל ראש ההר לאמור, הננו ועלינו אל המקום אשר אמר השם כי חטאנו. רצו לתקן את זה. ויאמר משה להם. ויאמר משה, למה זה אתם אומרים פי השם, והיא לא תצלח, אל תעלו. בכל זאת הם כן עלו, ויפילו לעלות אל ראש ההר, ואהרון ברית השם משה לא משהו מקרב המחנה, וירד המלאכי והכנעני יושב בהר ויקום ויקדום עד החומה. אבל משהו אחד כן יצא, אנחנו לא יכולים להתעלם מזה, וידבר השם אל משה לאמור דבר בני ישראל, אמרתם לו כי תעבור אל עצמו שבותיכם, שאני נותן לכם. ורש"י גם מציין, מיד כתוב פה אחרי זה, מה כתוב פה? כי תבוא אל הארץ, אומר רש"י, בישר להם שיכנסו לארץ, זאת אומרת, תיקון מסוים היה כאן, במסירות נפש. אמנם הם כולם מתו במדבר, אבל כנראה שמה שכתוב, בט"ו באב האחרון, נשארו חלק מהמרגלים שהגזרה התבטלה לפניהם. כנראה זה לומר לנו שבכל זאת הם תיקנו משהו במסירות נפש שלהם, וככה, אז רב צודק מדייק את המילה. והיא לא תצלח. מה זה והיא? והיא כאן לא תצלח, אבל עתיד לבוא שחוץ באיזה תצלח. אמנם הוא מדבר על דברים גבוהים, אבל כפשוטו גם כן אנחנו יכולים לומר על תצלח. המעפילים, בזמן שהבריטים סגרו את הכניסה לארץ, הם ברשותם הבטיחו את המנדט ואחר כך חזרו בהם ולא נתנו ליהודים לעלות לארץ, אז באו אוניות מעפילים. זה היה חוצפה. אבל אם נסתכל טוב, אז נראה את כל ההיסטוריה, זה בבחינה של אחרית הימים זה חוץ פייסגה. מה זה חוץ פייסגה? נתחיל עם תלמידי הגר"א. תלמידי הגר"א באו לארץ עם מגפות קשות, וגם הערבים היו פרעות, ובכל זאת באו.
למרות כל הקשיים, זה היה מבחינה מסוימת חוץ באיזגן, עוד יותר. ריבלין, אחד מהצאצאים של תלמידי הגר"א, בנה את השכונות החדשות בירושלים, והייתה יציאה מהחומות, מסירות נפש גדול, זו הייתה חוצפה גדולה, כי ככה חומות הגנו על האנשים. הוא היה בונה שכונה ונשאר לבד, לילות ישן שם, בשעה שהייתה סכנה חמורה, גם כן המזכירי הדירות בעיר עתיקה שלחו לשם מחבלים כדי, טרוריסטים, כדי להטיל פחד, שלא יצאו מהחומה, כי השכירות הדירות שלהם ירד. הוא לא פחד. הזכרנו קודם את החופץ חיים, חופץ חיים גם כן, כתב את המשנה ברורה, שזה דבר שהיום כל עם ישראל חי כמו שאנחנו חיים על פי השולחן ערוך, היום אנחנו חיים לא פחות על פי המשנה ברורה. זה גם כן היה תעוזה לעשות את הדבר הזה, הוא זכה שבאמת לעשות את זה. אותו דבר גם הרב קנימן, כשהוא התחיל למנות את הישיבות, שאלו אותו עד אחרת, וכך תורח ואומר, עד שאני אזכה לבנות ישיבה בעין חרוד, שזה היה סמל המבצר החילוני עין חרוד, וזה החוץ פייזגה מצד הרוחניות. לא זכינו, ושלוש חוצפות היו חשובות, לא זכינו זה התגלגל לידי חילונים. חוצפה אחת, הכרזת המדינה על ידי ראש הממשלה דאז, בשעה שהייתה סכנה גדולה מאוד, כי הערבים הודיעו שאם ישראל תכריז על מדינה, ומיד ימחקו אותה, והיה לכך כל הסיבות. לא היה לנו שום כלים להתמודד עם צבא סדיר של הערבים. ניסי ניסים היו, ואנחנו רואים שחוץ פייזגה. פעם שנייה, מלחמת ששת הימים גם היה חוץ פייזגה, להטיס את כל המטוסים של ישראל בבת אחת לאוויר, בשעה שאם חלילה זה לא היה מצליח, אז כל ההגנה שתלויה באוויר, הייתה נהרסת, זו הייתה בעיה אמיתית, כי היה להם צוות, חיל אוויר מצוין לערבים. אם המבצע הזה לא היה מצליח, זה גם כן היה חוץ פייזגה. גם מה שעשו, אפילו לעלות על הרמה, יום שישי בבוקר נדמה לי, עלו על הרמה, בשבת בבוקר פגמו את המלחמה. זה היה מקום מבוצר מאוד, נגד כל היגיון שבזמן קצר כל כך זה יחבש הרמה, אבל כך זה קרה. והדבר השלישי היה מלחמת יום כיפור גם כן. היה נס גדול. שלא הגיעו לתל אביב, כך אמר הגנרל לונס, רוזב לונס, יושב ראש המטות נאטו. איך הקדוש ברוך הוא הפך את הקערה על פיה, שלח את בליבו של אחד המפקדים להיכנס לתוך מצרים, בתוך הצבא המצרי, בין שני הארמיות, היה הארמיה השנייה והארמיה השלישית, נכנס טריז לתוך שני הארמיות, עבר למצרים, וככה קרה נס הגדול שהקערה התהפרה על פיה. ממפלה מוחצת לניצחון מוחץ. אנחנו רואים פה את הנושא של חוצפה יזגה. למרות המשיח צריכים חוצפה. כל העניין להחזיר בתשובה את עם ישראל, לחזור בתשובה, להחזיר בתשובה, לא צריכים לפחד, אנחנו לא מסוגלים, לא חוצפה יזגה, צריך ללכת עם עוז, לזוד עם קדושה. לכן אני חושב שזו נקודה מאוד חשובה, ללמוד טוב טוב את מגילת רות, גם מצידה של רות, לעזוב את הבית, לעזוב את הכל, ללכת לעם בלתי ידוע, וגם כן מבחינה מסוימת, עזוב בקדושה, חוצפה, ללכת. כאשר נעמי אומרת לה, תחזרי הביתה, לכי אחרי ימותך, היא מחליטה, לא, אני הולכת איתך, רק המוות יפריד ביני ובינך. היא מתחתנת עם בועז, באמת שבתים של בועז מוכן לקבל את הסיכון הזה שהציבור לא יבין מה פתאום מתחתן עם מואביה. כמו שטוב, הגואל לא רצה לקחת אותה. ואנחנו זוכרים מה שהיה גם בירושלים, כשאמרון לא לקח גיורת בשם רות, הוא היה צריך לעזוב את ירושלים כיוון שהסביבה שלו לא הבינה את זה, לא קיבלה את זה. היה לו סיבה הלכתית, הוא חשש שם בגלל שובר ניתוח של פוסטטה, אז הוא לקח דווקא גיורת בכוונה, אבל לא הסכימו לקבל את זה הציבור. אז אני כל שכן אני מבין שמה שהיה בזמנו של בועז, זה לא היה דבר פשוט.
אבל הוא ראה את שירות רוצה לקיים פה מצוות עיבור, נגול את נפשו של מחלון, הלך איתה, וזה מלמד אותנו לדורות. אם אנחנו נלך לשם שמיים, אנחנו יכולים לעשות מהפכות גדולות, וזה מה שצריכים לעשות היום. את המהפכה הגדולה להביא את כבוד שמיים לעולם, כמו שאברהם אבינו גם כן היה. חוצפה, יסגה, הלך נגד כל המקובל בכסדים, נגד נמרוד, זרקו אותו לאש, אבל כמו שהרמב"ם אומר, שהלך ממקום למקום, והיה מקיל קהילות, מפיץ את האמונה באלוקים, זה מה שבונה את העולם. אז לכן חשוב שחוצפה יסגה, אנחנו בדרך כלל, מבחינה של טוב, רוצים ללכת על בטוח, כל דבר על בטוח. ללכת על סיכון זה לא פשוט, אבל אם אדם עולה את השם שמיים באמת, שלמות של שם שמיים, אז יכול לזכות גם כן להצליח. וזה אחד הדברים שחג השבועות מלמד אותנו, אנחנו קוראים את רות, אנחנו צריכים להפיץ את כבוד שמיים בעולם, וזה אחד הדברים החשובים שלמדנו בעולם.